אומר, אל תהיה כמוהם. תחשוב, שתיהם רשעים. בהתחלה הגיעו לך שתי אנשים לדין, שתיהם אותו דבר, שתיהם רשעים. למה? למה תחשוב ככה? כי אם אתה תתחיל ברגע שנכנס לדין שתי בני אדם, ואתה תחשוב על אחד מהם שיותר צדיק, אז כבר גמרנו, אין דין. אתה כבר חושב שהוא צדיק והוא רשע, אז כבר אין שום דין. אז ברגע שמגיעים לדין שתיהם רשעים בחזקת רשעים, וכשנפטרים מלפניך, אחרי שכבר פסקת את הדין, יהיו בעיניך כזכאים. אז אתה יכול להתחיל לחשוב שהם זכאים. תחשוב עליהם שזכאים, שקיבלו עליהם את הדין. אז כבר זה לא יזיק לדין. שמעון בן שטח אומר, הווה מרבה לחקור את העדים, והווה זהיר בדבריך שם מתוכם למדו ישקר. כן? תרבה לחקור את העדים. כן, כמו שמסופר פעם אחת על איזה אדם אחד, שהוא הלך ברחוב ומצא מרגלית. ובא בן אדם לידו וראה שהוא מצא את המרגלית, אז הוא התנפל, הוא אמר לו, זה שלי, זה שלי, זה שלי. באמת, זה לא היה שלו. אז אמרו, מה נעשה? נלך לדין תורה, נלך לבית הדין. הגיעו לבית הדין, השופט, כנראה שהוא היה שופט חכם, הוא אמר, היה לו רעיון. הוא הכניס את זה שהיה נראה לו, שהוא באמת הכניס אותו, שהוא אמיתי, והוא אמר בקול, אתה רואה את המטבע הזה? כן, אז מה, תגיד את זה, יש בחור באמצע, התחיל לדבר בקול. השני השקן היה מקשיב לכל השיחה. טוב, הוציא את הראשון, הכניס את השני. אומר לו, טוב, תגיד את הסימנים של המטבע. אומר לו, היה באמצע חור, אומר לו, עכשיו נתפסת בשקר. בחוכמה הוא עשה, הוא חשב, הוא אמר, אני אקשיב לדלת, ומה שהוא הקשיב, זה בדיוק היה להטות אותו, לתפוס את הרמאות שלו. ובזה בדבריך השם מתוכם ילמדו לשקר. גם בתוך השאלות והתשובות אתה שואל, תיזהר שלא ילמדו מתוכם, בתוך השאלה שלך ילמדו מה אתה רוצה שייתנו, ואז יצא שקר. שמעיה ואבטליון קיבלו מהם. כן, ממי? משמעון בן שטח ומיהודה בן תיבאי. שמעיה אומר, אהוב את המלאכה. מה זה אהוב את המלאכה? הוא שנא את הרבנות. זאת אומרת, אם יש מלאכה, תאהב את הדבר הזה לעשות את המלאכה. ההפך מלאכה, מה זה רבנות? לא, אני חשוב, אני אעבוד? לא כבודי לעבוד? לא, הפוך. כשהגמרא אומרת, פשוט נבלת בשוקה, ולא תמר גברא בענה. תיקח נבלה בשוק, תפשיט אותה, לכאורה זה עבודה בסויה, לקחת נבלה בשוק, להפשיט אותה בזמנה שצריכים את האור. אל תגיד, אני אדם חשוב. לא, המלאכה היא מכבדת את בעלה. אדם שעושה מלאכה, זה לא רוצה פרנסתו, הפוך, מחבה. המלאכה עצמה יש לשנא את הרבנות, אל תרצה את הכבוד והשררה, ואל תתוודע לרשות. כן, אם הרשות רוצים אותך, אל תחפש אותם. הם בדרך כלל צריכים אותך, הם לא צריכים לעזור לך, הם צריכים את הטובה ממך. ברגע שאתה תצטרך אותם, הם לא יעזרו לך כלום. אל תתוודע לעזור להם, כי אין עניין. הם רק צריכים אותך שאתה תעזור להם. אבטליון אומר, חכמים יזהרו בדבריכם. כשאתם אומרים דבר, תחשבו טוב לפני שאתם אומרים אותו, שמי ששומע אתכם הוא לא יטעה. שמא תחובו חובת גלות ותגלו למקום מים רעים, וישתו התלמידים הבאים אחריכם וימותו, ונמצא שם שמיים מתחלל. למה? למה אתם צריכים להיזהר כל כך בדברים שלכם? יכול להיות שאתם תגידו דבר, והתלמידים שלכם, עוד מעט נגידו מה, התלמידים שלכם יטעו בדבר הזה, וימותו מזה, ואז נמצא חילול שם שמיים. לכן תחשבו לפני שאתם אומרים דבר,
שהדבר יהיה ברור לכם שהתלמידים לא יטעו בו. כמו שמסופר על תלמידי אנטיגנוס עיסוקו, שמה הוא אמר? הבו משמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. באו התלמידים האלו ואמרו, כן, זה היה ביתוס, הכתות האלו טעו, התלמידים שלו, אמרו, שלא על מנת לקבל פרס, אין פרס חס ושלום. והשם בשמו יצאו לתרבות רעה. וכתוב שפשוט הם טעו בדבריו. מה הוא אמר? הוא אמר, תעבדו שלא על מנת לקבל פרס. לא שאין פרס, ודאי שהקדוש ברוך הוא של אצלך. אמר להם, תעבדו את הקדוש ברוך הוא לשם שמיים. זה שם שהוא בורא עולם, הוא המנהיג את העולם, הוא האמיתי. אבל הם טעו בדבריו, אמרו, אין פרס הזה. השם שימצאו, זה הכתות האלה של ביתוס, כפרו בקדוש ברוך הוא. הלל ושמאי קיבלו מהם. כן, הרי אמרנו שהתורה עוברת ממי? מאבטליון לשמעיה. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון. אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. בא הלל ואומר, אתה תהיה מהתלמידים של אהרון. איך אתה יכול להיות תלמיד של אהרון הכהן? איך? אוהב שלום, אוהב את השלום. לא רק שאתה אוהב אותו, אלא שאתה גם רודף שיש שלום. מה זה רודף? רץ אחריו. חפש אותו. אוהב את הבריות, מקרבן לתורה. על ידי שאתה אוהב את הבריות, כתוב שאהרון, הוא היה רואה אדם ברחוב, הוא היה אומר לו, מקרב אותו, הוא אומר לו שלום, יפה. מקרב אותו על ידי זה, שהיה מתייחס אליו יפה. והיה מתקרב לתורה. כתוב, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק שלום, ברכה, אלא שלום. כל כלי יכול להחזיק כל דבר. כלי אתה יכול להכניס בו גם נפט, אתה יכול להכניס בו דלק, אתה יכול להכניס בו סם מוות, אתה יכול להכניס בו דבר טוב. אבל הדבר היחיד שמחזיק רק ברכה, מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא שלום. הוא היה אומר, נגיד שמה, עבד שמי. מי שרוצה לחפש את השם שלו, לקרוא לשם שלו, עבד שמי. השם מסיר ממנו את הכבוד. ודלה מוסיף יסף. מי שלא מוסיף בתורה הקדושה, תמיד אדם צריך להוסיף בתורה הקדושה. השם ישמור יסף. מה זה יסף? יסף, לשון, שהוא יאסף מהעולם, קודם זמנו, הקדוש ברוך הוא יאסוף אותו מהר, ייקח אותו מהר. ודלה יליף, מי שלא בכלל לא לומד, זאת אומרת, יש שתי דרגות, יש דרגה שאדם צריך תמיד להוסיף, אבל יש דרגה שהוא לא, בכלל לא לומד, זה כבר יותר גרוע, אז כבר מיד חיה מיתה, זה לא שהשם יאסוף אותו באיזו תחנה מהירה, כבר חיה מיתה מיד. להשתמש בתגה חלף. מי שמשתמש בכתרה של תורה, הוא חולף מן העולם. כן, הגמרא מספרת על רב טרפון, שפעם אחת הוא ראה איזה שדה של תאנים, וזה היה כבר בזמן שכבר כתבו משם את כל התאנים. כבר היה לפי ההלכה, בזמן שכבר הכל היה כתוב, לפי ההלכה, תנאים מסוימים, והיה מותר לקטוף משם. הוא נכנס לשם, ובא לקטוף תאנה, נשאר שם תאנה או שניים, שכבר לפי ההלכה, תנאים מסוימים, היה מותר, לא היה. בעל השדה תפס אותו, אמר לו, אתה הגנב שגונב כל היום פה? תפס אותו, הכניס אותו לתוך שק, התחיל לגלגל אותו. ואז הוא צעק, טרפון, ואז הוא קלט שזה רב טרפון, מיד הוא עזב אותו. אז כתוב שרב טרפון התחיל להצטער. למה הוא הצטער? מה הסיפור שם? הוא חשב, והיה לו גנב שכל הזמן היה גונב לו שמתאים. הוא היה בטוח שמי זה הגנב הזה? זה רב טרפון. הוא לא ידע שזה רב טרפון, אבל הוא חשד, כי הוא ראה אותו נכנס לשדה. אז הוא עכשיו אמר, עכשיו הוא מגלגל אותי בתוך השק, התחיל לצעוק, טרפון.
הוא הצטער על זה שהוא צעק טרפון. למה? אמר, אוי לי שהשתמשתי בתגה של תורה. מה אני צריך לצעוק טרפון? יכלתי להבטיח לו, אני אתן לך 10,000 זהובים, דוגמה, כן? הוא היה עשיר, לא, טרפון היה עשיר. אז זה נקרא להשתמש בתגה, לא להשתמש בכתר של התורה. הוא היה אומר, מי זה הוא? הלל. הלל היה אומר, אם אין אני לי, מי לי. זאת אומרת, אם אני לא דואג לעצמי, מי לי? מי ידע מי? אדם צריך לדאוג לעצמו, אף אחד לא ידאג לו. אם הוא לא דואג לעצמו, אז מי ידאג לו? כשאני לעצמי, מה אני? בכל זאת, מה אני אומר? בהתחלה אומר, אני צריך לדאוג לעצמי, לא אומר. אל תחשוב שאתה עושה, נכון, אתה צריך לדאוג. אבל אתה בעצמך אתה כלום, בורא עולם עושה את הכל. כשאני לעצמי, מה אני כלום, בורא עולם עושה את הכל. ואם לא עכשיו, ומתי? אל תתעצל, תעשה היום. למה? אם לא עכשיו, אתה יודע מי יעשה את התורה והמצוות. להזדרז, היום זה הזמן, עכשיו זה הזמן. שמאי אומר, עשה תורתך קבע. מה זה קבע? קבע זה קביעות. בקביעות אתה קובע את עצמך, זה הקבוע, יש ארעי ויש קבע. כן? סוכה זה דירת ארעי. קבע זה בית. אז הקבע, הקביעות שלך זה בתורה. קודם כל זה התורה. דבר ראשון, יש לך כוח בצלילות הדעת של ללמוד תורה. גמרת ללמוד תורה? תלך, תעשה מה שאתה צריך, שאר הדברים. אבל העיקר, חפציך, העיקר, ראש מעניך, הקביעות של האדם, תעשה אותה בתורה הקדושה. אמור מעט ועשה הרבה. כן? אדם צריך להגיד קצת ולעשות הרבה. שכתוב אצל שדה עפרון, אצל אברהם אבינו, שעפרון אמר לו, קח את השדה בחינם, לא צריך שום כסף, לא צריך שום דבר. אז הוא דיבר הרבה, אבל בסוף יש הרבה כסף, 400 שקל עובר, הפוך, צדיקים, כמו שרואים אצל אברהם אבינו, יהיו כך נע מעט מים. לאורחים שלו, קח טיפה מים, טיפה. בסוף מה הביא להם? לשנות של חרדל, שאחד עם כל אחד בפני עצמו, כבש. זה ההבדל בין הצדיק. והבן מקבל את כל האדם בספר פנים יפות. אפילו ששמאי היה בו יותר את מידת הדין, בכל זאת מה הוא אומר? תקבל את כל האדם בספר פנים יפות. מה זה מקבל? מקבל זה לשון שאתה מול האדם, תשתדל שהפנים שלך יהיו יפות. רבן גמליאל היה אומר, עשה לך רב. תעשה שיהיה לך תמיד רב שאתה שואל אותו את הספקות. להסתלק מן הספק. יש לך ספק, תברח ממנו. ואל תרבה לעשר עומדות. שאתה מעשר, כשאתה מעשר, אל תעשר בעומד. תבדוק שאתה מעשר כמו שצריך. שמעון בנו אומר, שמעון בנו של רבן גמליאל, כל ימיי גדלתי בין החכמים, ולא מצאתי לגוף טוב, אלא שתיקה. כל הימים שלי גדלתי בין החכמים. ראיתי מה מצאתי המיוחד בחכמים, לא מצאתי לגוף טוב. מה הדבר שהכי ראיתי המידה הנכונה? זה השתיקה בעניינים גשמיים. ולא המדרש הוא העיקר, אלא המעשה. לא העיקר שאדם הוא דורש. העיקר זה שאדם דורש, אבל הוא גם מקיים את מה שהוא דורש. הוא דורש, הוא לומד, אבל הוא מקיים. וכל המרבה דברים מביא חטא. כל מי שמרבה לדבר דברים לא של דברי תורה, מביא חטא. כמו שכתוב, ברוב דברים לא יחדל פשע.
יש משפט שאומר, יקל בעיניך הוצאת ממונך מהוצאת דיבורך. זאת אומרת, אדם צריך, אדם לפעמים נותנים לו בחינם, יש מבצע, דקות, הפוך. צריך שיותר יהיה קל לך להוציא את הממון מאשר הדיבור. הדיבור זה דבר יקר, חיים של האדם. רבן שמעון בן גמליאל אומר, על 3 דברים העולם עומד, על הדין, על האמת ועל השלום, שנאמר, אמת ומשפט, שלום שפטו בשעריכם. יש 3 דברים שהם בסיסיים במדיניות כדי שהעולם יתקיים. מה הם? דין, שיהיה דין כמו שצריך, ויהיה כל אחד ידבור אמת, דובר אמת, לא כל שקר, ועל השלום, שיש שלום בין אחד לחברו, זה דברים בסיסיים מינימליים כדי שיהיה קיום בין האנושיות. שנאמר, אמת ומשפט, שלום שפטו בשעריכם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.